איך זה שיש אנשים שחוו טראומה והם בכלל לא זוכרים אותה, במיוחד אם זה היה בילדות? המוח שלנו מסתיר את מה שהיה, הוא מגן עלינו. באותו רגע הוא אומר, רגע, אתה לא מוכן להתמודד עם זה, והוא מסתיר את זה. ולכן לפעמים קורה שאנשים, כבר כשהם מבוגרים, פתאום הטראומה הזאת נפתחת, פתאום הם זוכרים משהו שקרה להם בגיל 3, 4, 5. פתאום הטראומה הזו שוב פעם צפה. ויש פה אי ודאות, מה קורה פה? זה משהו שהיה ושכחתי, אולי אני מדמיין את זה? ויש פה המון בלבול לפעמים. יום אחד אתה חי את החיים הרגילים שלך, פתאום אתה נזכר במשהו שקרה לך בילדות. מה קורה פה? ההדחקה הזו, השכחה, זה מנגנון הגנה. המוח שלך מגן עליך מפני משהו שאתה לא מסוגל להתמודד איתו. אם טראומה כזו צפה פתאום, זה סימן טוב. זה אומר שעכשיו אתה חזק מספיק כדי להתמודד עם זה. את חזקה מספיק כדי לשים את זה מאחורייך. לכן הוא הציף את זה. יש סיבה שתת המודע פתאום החליט להציף את זה. ואני רוצה לעודד אתכם, אתם הרבה יותר חזקים ממה שאתם חושבים. יש בכם כוחות מדהימים, שאיתם אתם מסוגלים להתמודד גם עם זה.